איש ואישה זה שני, אני אקרא לזה אפילו שני הפכים, אני יכול לקרוא לזה בקלוש שני הפכים. שני, מה שהוא אוהב היא לא אוהבת, מה שהיא אוהבת הוא לא אוהב, זה לא נתפס, אתם לא מבינים, לחבר בין השניים האלה זה כמו לחבר מושיב יחידים ביתה, מה יותר מהפסוק הזה, מוציא אסירים בכושרות, שמים להם מזיקים, אומר להם יאללה תתחתנו. זה קריאה, זה קריאת ים סוף כפשוטה. אז אני צריך להבין איך אני מרצה את הצד שכנגד, כנגדו. ואני צריכה להבין איך אני מרצה את הבטיח הזה. זה בתך, גבר. מה הוא רוצה לאכול, לשתות, לשבת בשקט, תנו לי שקט, תנו לי לישון, תנו לי לנוער, תנו לי לאכול, תנו לי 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 לי. זה מה שהוא מבין. מה לעשות? זה אנחנו. תני לי כבוד והכל בסדר. כאן האישה צריכה להבין את חלקה, והגבר צריך להבין את חלקו, אבל צריך באמת בעידך גם להבין שכשהבעל בא הביתה, כמו שאמרתי, לתת לו את האוויר שלו, דיברנו על זה שבוע שעבר, לתת לו את האוויר שלו, ולמצוא את התזמון הנכון, אבל עכשיו אתה גבר, תהיה קצת גבר, ותלמד להקשיב להערכה של לבך, של אשתך, גם אם היא צועקת, כמו שאמרתי, היא לא צועקת כי היא צועקת עליך, היא צועקת אליך, לא עליך, היא צועקת אליך, שהיא רוצה עכשיו שתגיד, מסכנה שלי, ככה עברת, יא השם יעזור לך, יו יו, מה את אומרת? יש כאלה, בסדר, לא, יאללה, מי שישמע מה, יש, יש כאלה שלהם הרבה יותר גרוע, זה מעודד? זה יכול לשפוך לו קומקום על המוח, מה אתה, מה היא מצפה? תקשיב לי, תשמע אותי, תבין שקשה לי, תגיד לי אני מבין אותך. זהו, תדעו לכם, אחד הדברים הכי גדולים בעולם שאני יושב במשרד ומאנשים אומר, אתה לא מבין כמה אני מבין אותך? באמת? כאילו זה הבן אדם הראשון בעולם שאמר לו שהוא מבין אותו. עשית לו חסד שלא נתפס. מישהו מבין אותו. ואתם לא מבינים, אחרי שאתה אומר לו אני מבין אותך או אני מבין אותך, נפתח ערוץ שמוכן לשמוע אותך. יש בעלים, אומרים לאישה כמה היא לא צודקת וכמה היא טועה וחשיבה שלך לא נכונה וזה בכלל לא כואב לך וזה. הוא חושב שהוא עוזר, זה לא נכון. היא מבינה דבר אחד, X. הוא לא משדר איתי אותו גל, הוא לא מבין אותי.